היי, קוראים לי רותם, אני משווקת תאורה סולארית משנת 2007. יש לי חנות באינטרנט, בה תמצאו מגוון תאורות סולאריות, תאורות גינה, שרשראות לדים ומבחר מוצרים לשטח. אני רוצה להציג לכם ערכה שהיא בעצם לקמפינג, אך היא מתאימה כמובן לשעת חירום, ולדעתי חשובה שתהיה בכל בית. מדובר בפנס עוצמתי מאוד שמגיע עם פאנל של 3 ואט, פאנל חזק, חוט מאוד ארוך שמתאים את הסוללות שבתוך הפנס. יש לנו 3 מצבי תאורה, חזק, קצת יותר חלש, קצת יותר חלש, ואיתות לשעת חירום. הערכה הזאת מגיעה עם מגוון מחברים, כאשר אנחנו יכולים בעצם במהלך היום להטעין את הפלאפון שלנו. אנחנו מחברים את הכבל, מוצאים את המחבר המתאים, לוקחים את המכשיר, מחברים, ותוך שעה יש לנו פלאפון טעון. כאשר הפאנל בשמש יש לנו אור ל8 שעות. פרטים נוספים, פרטים טכניים, מחירים, מוצרים דומים ואחרים תוכלו למצוא באתר האינטרנט, וכמו כן ליצור עימי קשר לשאלות נוספות אם יש. תודה ולהתראות.